ברוכים הבאים להולידיי אין פטיו אילת. הולידיי אין פטיו אילת מקבוצת אפריקה ישראל השקעות. ברשת מלונות הולידיי אין וקראון פלאזה 9 מלונות בפריסה ארצית המציעים מגוון של חופשות, חופשה זוגית, משפחתית או עסקית. חופשה המותאמת בדיוק בשבילך. אילת, ים המלח, ירושלים, תל אביב, אשקלון, חיפה, טבריה. מתאים לך להרגיש כמו בבית? הולידיי אין פטיו אילת. בכניסה לעיר, במרחק הליכה מחוף הים וממרכזי הקניות החדשים, ממוקם הולידיי אין פטיו אילת, מלון חמים ונוח, עם יחס אישי ובאווירה משפחתית, לחופשה במחירים משתלמים במיוחד. במלון 115 חדרים משודרגים לחופשה זוגית או משפחתית. חדרי דלקס משופצים עם ריהוט חדיש וחדרי גן. גם בהולידיי אין פטיו, כמו בכל מלון ברשת הולידיי אין וקראון פלאזה, כל החדרים גדולים ומרווחים, המתאימים לאירוח משפחתי. במלון הולידיי אין פטיו אילת אפשר לבלות על שפת הבריכה, בזמן שהילדים מבלים במועדון הילדים. או לצאת לגלות את אילת, עם שפע של פעילויות, אטרקציות ובילויים. חופשה במלון הולידיי אין פטיו אילת מתחילה בארוחת בוקר ישראלית עם הרבה אנרגיות טובות לכל היום. כמו בכל מלונות הולידיי אין וקראון פלאזה בעולם, גם כאן תמצאו על כל מיטה תפריט קריות. ממנו תוכלו לבחור את הקרית המושלמת עבורכם. הולידיי אין פטיו אילת, חופשה באווירה משפחתית, מרשת מלונות הולידיי אין וקראון פלאזה בישראל. לחופשה משפחתית, זוגית או עסקית. רשת הולידיי אין וקראון פלאזה, מתאימים לך חופש.